חברה שמנפיקה איגרת חוב בעצם לובה כסף מהמשקיעים. אחרי ההנפקה, כלומר, אחרי שהמשקיעים קונים את האיגרות, החברה מקבלת את הכסף, ואיגרות החוב מתחילות להיסחר. בחו"ל, המסחר בדרך כלל נעשה בין ברוקרים, שהם מתווכים בין מוכרים לקונים, כך שלפעמים ברוקרים שונים ינקבו במחיר שונה לאותה איגרת. שני הגורמים העיקריים שמשפיעים על מחיר האיגרת הם הצפי לשינוי בריבית במשק והערכה לגבי יכולת המנפיק להחזיר את החוב. הגורם הראשון, הריבית, נקבע על ידי בנק ישראל ועל ידי כוחות השוק, ולא על ידי משקיע פרטי. כשיש צפי שהריבית במשק תעלה, אז מחיר האיגרת יורד, ולהפך. כשהצפי הוא שהריבית תרד, מחיר האיגרת עולה. גורם נוסף המשפיע על מחיר האיגרת הוא היכולת של המנפיק לעמוד בחוזה, כלומר להחזיר את החוב. ככל שהשוק ספקני יותר לגבי יכולת ההחזר של החברה, מחיר האיגרת יורד. ולהפך, ככל שחושבים שהסיכוי להחזר גדול יותר, מחיר האיגרת עולה. התשואה של איגרת החוב היא הערכה של הפיצוי שהמשקיעים דורשים בתמורה לרכישת האיגרת. ככל שההלוואה מסוכנת יותר, ידרוש המשקיע פיצוי גבוה יותר. כשאיגרת נסחרת במחיר נמוך ותשואה גבוהה, זהו מצב שבו בשוק יש ספקות לגבי יכולת החברה להחזיר את החוב. מצב זה יכול להיות הזדמנות השקעה, במידה שאכן החברה תחזיר את החוב במלוא בסופו של דבר. בסרטון הבא נלמד על שתי קבוצות האג"ח העיקריות בישראל, שקליות וצמודות.